שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר לחדש שרפרף שהוא משמש גם בתור שולחן נמוך להגשה של קפה תה ודברים כאלה. בנוי מברזל, יש לו פה עץ וכאן יש עריכים. העריכים האלה נשברו, יש פה שבר, פה שבר, פה שבר, בקיצור זה מלא שברים. אנחנו רוצים בעצם את כל העריכים האלה להוציא. אם צריך לנקות את השאריות של הדבק שיש שם, ובמקומם לשים את העריכים האלה. העריכים האלה, אני עוזב רגע את הקטע העיצובי כי כל אחד עם הקטע שלו. לעריכים האלה יש שתי בעיות. בעיה אחת, שהשטח שלהם, או יותר נכון אורך כל צלע שלהם, הוא לא תואם. יש כאלה שהם קצת יותר קטנים, יש כאלה שהם קצת יותר גדולים. בגדול, הצלע הזאת והצלע הזאת בגדול פלוס מינוס כמה מילימטרים היא תואמת למה שיש לנו כרגע בשרפרף, ואנחנו נצטרך לעשות פה שני דברים. דבר אחד, את הגודל הזה קצת לשייף עם אבן משחזת או עם דיסק או לא משנה איך שקוראים לזה, ויש גם עריכים שהגובה שלהם או העובי שלהם או תלוי איך קוראים לזה הוא קצת שונה מעריך לעריך, ואנחנו צריכים לראות גם איך אנחנו מתגברים על זה. אנחנו צריכים לעשות שכבות משתנות של תשתית של הדבקה מתחת לעריך כדי שהגובה בסופו של דבר של כל העריכים יהיה זהה. אז דבר ראשון אנחנו צריכים להוציא את העריכים האלה. מכיוון שהם כבר שבורים, אז אנחנו יכולים להתפרע, פשוט לתת פה כמה מכות של פטיש, לשבור את זה לחתיכות קטנות, לדחוף איזה מברג מתחת או איזמל או מה שלא יהיה, ולהוציא את השאריות האלה. הורדנו את כל העריכים. ניקינו פה עד כמה שניתן שאריות של הדבק שהיה פה. ועכשיו מה שנעשה, ניקח את העריכים החדשים שאנחנו רוצים לשים. קודם כל אנחנו צריכים לוודא שהקווים האלה יהיו ישרים. זאת אומרת שאנחנו נצטרך איכשהו לעשות את זה ככה, להוריד קצת מפה. בקיצור, צריך לשחק עם זה. טוב, איך אנחנו נלטש את העריכים? אנחנו לוקחים דיסק, או לפעמים זה גם נקרא משחזת זווית. אנחנו מלבישים פה דיסק שמיועד לבטון, לשיש, אבן וכו'. איך אנחנו יודעים? לפי זה שיש לו פה צבע ירוק. אוקיי? לדיסק שמיועד לברזל, יש כאן צבע כחול. בסדר? זה הסימן שלנו, גם כתוב עליו שהוא מיועד לבטון, שיש, אבן, וגם אנחנו רואים את הצבע הירוק, זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו משתמשים באטמי אוזניים, מאוד מאוד חשוב. ודבר שלישי, אנחנו משתמשים במשקפי מגן. מי שיש לו משקפי ראייה, במקרה הספציפי הזה שזה בעיקר אבק, אז גם משקפי ראייה זה מספיק טוב, אבל עדיף משקפי מגן כאלה. ואנחנו מוצאים אריח ומתחילים לשייף אותו במקומות שנראה לנו שאנחנו צריכים להוריד. זאת אומרת, אנחנו צריכים ממש לראות אריח איך הוא יושב, ולהחליט איזה פאה לשייף, ופשוט להתחיל לשייף אותה. אגב, מי שנוח לו יכול להשתמש בכפפות, לדעתי זה לא כזה קריטי במקרה הספציפי הזה. ואני פשוט לוקח אריח דבר מאוד חשוב שאני רוצה שתראו, יש כיוון סיבוב לדיסק. הדיסק מסתובב בצורה הזאת, ובעצם הוא זורק את כל האבק לכיוון הזה. אז חשוב מאוד לעבוד ככה ולא ככה, כי בצורה הזאת כל האבק יעוף אלינו, ובצורה הזאת כל האבק יעוף מאיתנו והלאה. אז פשוט אנחנו עוברים אריח ומתחילים לשייף אותו, ומתחילים לשים אותם בדיוק במקום שלהם עד שהם יסתדרו לנו. שייפנו פחות או יותר חלק מהעריכים. מי שאין לו משחזת זווית או דיסק,
יכול לשייף גם עם נייר זכוכית, ייקח לו קצת יותר זמן, אבל מצד שני יהיו לו שרירים יותר חזקים בסוף התהליך. הקווים פה הם לא מושלמים, אוקיי? לא מושלמים. החלטנו שזה שהם לא מושלמים זה חלק מהחן של השרפרף הזה, אז אנחנו לא הולכים לטרוח על זה יותר מדי. מה שחשוב שיש לנו פה טיפ-טיפה משחק. למה אנחנו צריכים את הטיפ-טיפה משחק הזה? בכל העריכים, בכל הכיוונים, כי אנחנו הולכים למרוח סיליקון גם על הפאות, ואז המשחק הזה יאפשר לסיליקון להימעך טיפה ובעצם להתאפס בין כל הפאות של כל העריכים. עכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים בדיוק באותה צורה להניח את העריכים האלה בצד, להתחיל לשים סיליקון על כל המשטח של מתחת, וסיליקון על כל אחד ואחד מהעריכים, על כל 4 הפאות של העריכים, ולהתחיל לשים אותם במקום כמו שהם. ומתחילים לשים פה סיליקון. אנחנו הולכים להשתמש בסיליקון הכי פשוט, הכי מאפן שיש. יש לנו פה הבדלי גובה, אוקיי? החלק הזה של העץ גבוה יותר מהחלק הזה, וכדי לפצות על זה, אז פה אנחנו נשים שכבה טיפ-טיפה יותר עבה של סיליקון, ופה קצת פחות. אוקיי, אנחנו מתחילים לשים סיליקון בצורה כזאת. אנחנו נמרח סיליקון גם בנוסף פה על הפאות, ממש טיפונת, זריז. עכשיו אנחנו מתחילים להניח את העריכים על השרפרף, ומכיוון שיש לנו סיליקון מסביב, אז מה שנשאר לנו זה רק לשים סיליקון על הפאות שנוגעות בעריכים האחרים. שכבה ממש דקה. צריך קצת עדינות עם היד ולהניח. פה כבר שמנו, אז אנחנו לא צריכים לשים, אז אנחנו נשים רק כאן וכאן. ובקיצור אנחנו מניחים ככה את כל העריכים. הנחנו את העריכים. עכשיו אנחנו צריכים לוודא שעד כמה שאפשר זה פחות או יותר חלק, ולא שיש אריח בולט או באלכסון או משהו. אז אם צריך אנחנו קצת לוחצים עליו. אתם רואים שכשאנחנו לוחצים אז הסיליקון יוצא, ואנחנו גם נשתדל ליישר את הקווים ביניהם עד כמה שאפשר. ללחוץ, אגב, כשלוחצים לא ללחוץ על נקודה מסוימת כי הריח עלול להישבר, אלא לנסות ללחוץ בצורה אחידה, לפזר את העומס על כל הריח כולו. וההסתכלות הטובה ביותר זה כמובן מהצד, לנסות לראות שבאמת כולם יושבים פחות או יותר ישר עד כמה שניתן, וזה נראה באמת בסדר. ניתן שכבת דקיקה של סיליקון בפאות שמסביב, ממש משהו דקיק ומהיר. אחרי ששמנו פה סיליקון, אנחנו עם האצבע מיישרים אותו, את השאריות. ואחר כך גם את השאריות שיש פה בין העריכים אנחנו גם כן ננגב. טוב, מרחנו סיליקון מסביב, ניקינו פה את הקווים. שוב, כמו שאמרנו, לא עשינו את זה הכי מושלם שבעולם, כי זה לא כזה מעניין. אז אני אלתד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. ובסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לקחת שרפרף שמשמש גם כשולחן נמוך להגשה של כל מיני דברים, לחדש אותו, להחליף את העריכים שלו בעריכים אחרים. בקיצור, סוג של עבודת הובי, עבודת אומנות, איזשהו משהו קטן כזה בשביל התחדשות. היכנסו לאתר שלי
יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, שיתופים, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, ונתראה בסרטונים הבאים שלי. ביי!